você jamais vai sair de outra vez. ובאצילות מגיבים לטרגדיה מבחינתה של ילדים חטופים, זה מרגש עד מאוד. מה שאני רואה כתושב מדינת ישראל, כתושב העיר, זה את עוצמתו של העם שלנו. זה מה שאני רואה בתקופה הזאת. המעגלים של התמיכה בכל הארץ, גם אל מול המשפחות וגם בכל היישובים, או אצלנו כאן באילת, הם החוסן שידע להתמודד עם תופעות איומות שכאלו לעתיד. כי אני חושב עכשיו בעיני החוטף, מה רואה אותה חוטף רע ואכזר? מה הוא רואה? הוא רואה עם שמתלכד, לא נשבר, ההפך, אומר, אתם תנסו ואנחנו נתחזק. לא תגרמו לכך שחיינו ישובשו, בשום פנים ואופן. אני רואה את ההתארגנות הספונטנית, ואני שומע אותה באמת בכל הארץ. אני חייב להגיד לכם, זו שעתה הגדולה של האומה.